שלום לכם. לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו הפעם מתמקדת בספר ויקרא ובנושאים העולים מן הפרשות בו. היום אנחנו בענייני מקום וקדושה. ואיתנו במפגש הרבה דליה מרקס, פרופסור לליטורגיה, וג'ויה פרוג'ה, עוצרת באגף לאומנות ותרבות יהודית במוזיאון. מפגש מהנה. שלום רב, טוב להיות איתכם שוב, כאן במוזיאון ישראל, והפעם קודש וקדושה, קדושת בית הכנסת, קדושת ארון הקודש, קדושת ספר התורה. טוב להיות איתך ג'ויה. בואו נראה קודם כל מה יש לנו בפרשת שמיני, כן? בדרך המלך במסורת ישראל יש מקום לקדושה. יש מקום לקדושה והעוצמה של הקדושה היא גם יחסית. יש גישות אחרות שאומרות לית אתר פנוי מיני, ככה בספרות הזוהר אין מקום שהוא פנוי מן הקדושה. בואי נדבר היום על הקדושה, על המקום של הקדושה, על הגדרות של הקדושה, על עוצמות של הקדושה, על הסכנה שבקדושה. אבל קודם כל פרשת השבוע. אנחנו מתחילים את פרשת שמיני בסיומם של ימי המילואים וחנוכת המשכן, וכאן קורה אסון גדול שלא היה צפוי, שבאמת החריד את הפרשה, והתורה חוזרת אליו שוב ושוב, כמו בהתמודדות עם טראומה ממש, וזה מותם של נדב ואביהו. אני קוראת מתוך ויקרא י' ויקחו בני אהרון, נדב ואביהו, איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני אדוני אש זרה, אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל אותם וימותו לפני אדוני. ואומר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר אדוני לאמור, בקרובי אקדש, ועל פני כל העם אכבד. וידום אהרון. ובהמשך אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, יין ושיכר אל תשת, אתה ובניך איתך, בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, חוקת עולם לדורותיכם. ולהבדיל בין הקודש ובין החול, זה ממש הנושא שלנו, ובין הטמא ובין הטהור, ולהורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר אדוני עליהם ביד משה. הקדושה היא לא רק מתוך עצמה, הקדושה היא גם בהפרדה מן החול, וזה חלק מהעניין. מה היה חטאם של בני אהרון? התורה לא אומרת במפורש, הדרשנים, הפרשנים עסקו בכך בהרחבה, לא ניכנס לנושא הזה עכשיו. לפני כמה שנים מורנו פרופסור אביגדור שנען הקדיש לכך דיון רחב, אפשר גם לקרוא על כך במאמר שלו בספר אלפי שנען. רק נזכיר שבהמשך הפרשה יש לנו עניינים של מאכלות אסורים וענייני טומאה וטהרה, כלומר הרבה מאוד עניינים של הבחנות, הפרדות, קטגוריות בין תחומים. גם ההפטרה שלנו עוסקת בקדושה, בקרבה לקדושה ובסכנה שטמונה בקדושה. ההפטרה לקוחה מספר שמואל ב', פרק ו', ובחלק מהעדות גם ממשיכים בפרק ז'. דוד המלך מעלה את ארון הברית לירושלים, ובאמצע עוד פעם ברגע החגיגי והמשמח הזה, תקרית מצערת, אחד הכהנים עוזה נוגע בארון הקודש ומת במקום. וישלח עוזה אל ארון האלוהים, ויוחז בו, כי שמטו הבקר, וייחר אף אדוני בעוזה, ויקהו שם האלוהים על השל, וימות שם עם ארון האלוהים. כלומר, בקדושה יש נשגבות, יש גדולה, אבל יש גם סכנה. מי יכול לגשת אל הקודש? איך אפשר לגשת אל הקודש? יש פרוטוקול שלם, מי יכול ואיך אפשר ובאילו תנאים, וראינו שנדב ואביהו בפרשה, ועוזה בהפטרה, עשו את זה בצורה שהיא לא נכונה, והתוצאות היו הרות אסון. ג'ויה, איפה אנחנו נמצאות? אני יודעת שזה אחד המקומות שהכי חביבים עלייך במוזיאון ישראל. נכון. שלום דליה ושלום צופים וצופות. אנחנו נמצאות כרגע בתוך בית הכנסת המשוחזר של ויטוריו ונטו, מתוארך לשנת תשס"א 1700. התאריך שלו מופיע על ארון הקודש ואי אפשר להתבלבל. הוא אחד מארבעה בתי כנסת שנמצאים כאן במוזיאון ישראל, בסדרת בתי כנסת. המקום היחיד בעולם, המוזיאון היחיד בעולם שיש רצף של 4 בתי כנסת. בתי כנסת ממש, לא איזה פסאד. משוחזרים, ממש אמיתיים, שניתן להיכנס בהם. בנוסף לבית הכנסת הזה, יש לנו אחד מגרמניה, מהור, בדרום גרמניה, מצויר מעץ. אחד הוא מדרום הודו, מקוצ'ין.
שגם מאוד מיוחד, כי מרגישים שנכנסים לתוך, זה סוג של אומנות הינדית, כן, השפעה מהסביבה, ואחד מסורינם בצפון דרום אמריקה, שבסגנון קולוניאלי, מה שנורא מעניין שהם כולם פחות או יותר באותה תקופה, ורואים את הסגנונות השונים אחד עם השני, שזה כמובן היהודים תמיד הושפעו מהמקום שבהם הם גרו. ובנוסף, בסדרת בתי כנסת יש לנו גם תשמישי קדושה מהרבה מאוד ארצות, אפגניסטן ופולין וגרמניה וכמובן איטליה והולנד, ואנחנו רוצים לראות את המשותף ואת השונה, כשבמרכז כמובן זה ספר התורה והעיטורים שמהדרים אותו ושומרים עליו. בית הכנסת הזה באופן ספציפי, ויטוריו ונטו, כפי שהשם גם מזכיר, הוא במחוז ונטו באזור של ונציה, ובעצם התפללו בו קהילה מאוד מאוד קטנה. תחשבי, לא יותר מ-80 איש בשיא הפריחה, את כל הפאר הזה. קהילה קטנה מאוד שהגיעה לויטוריו ונטו מסוף המאה ה-16 והתיישבה, ובעצם בית הכנסת היה בשימוש פעם אחרונה ב-1910 במלחמת העולם הראשונה, ופעם אחרונה שהשתמשו בו זה ב-1949 כשהתרחשה חתונה של יוצאי מקום. היה להם רב? לא. זו שאלה מאוד מעניינת. בויטוריו ונטו לא היה רב. החיים בקהילות הקטנות האלה לא היו קלים. בגלל שהקהילות, קודם כל היה כל כך קל להתבולל, הם גרו ברחוב סגור, מגודר, כן, אם זה לא היה גטו, שכונה מגודרת, בקהילה קטנה היו 2 רחובות נגיד, כמו בעיירה הזאת, ולא רק זה, אם אנחנו נדבר עכשיו על איך בית הכנסת נראה, מבחוץ היה אפשר בכלל להבחין בבית הכנסת. לא היה שום סממן, עד היום לא ניתן בכלל להבחין שהיה שם בית כנסת, הוא שכן בקומה שנייה ושלישית של בניין רגיל, גם בגלל החוקים של המקום, וגם היהודים ככה שמרו על עצמם. גם היום זה בהרבה מקומות. בהרבה מאוד מקומות. אבל כאן רואים את ההבדל כשנכנסים פנימה, ורואים את הפאר הזה, אנחנו מרגישים כמו בפלאצו, באיזשהו ארמון ברוקי מהתקופה, כי גם זה חשוב לזכור. כל בית כנסת, כפי שאמרתי קודם, משקף את הסגנון של התקופה שבה הם היהודים חיו, כן? אז פה זה סגנון ברוקי ונציאני, ומה אנחנו רואים? מצד אחד אנחנו רואים את התיבה או בימה, שהיא מוגבעת על מדרגות, וממול ארון הקודש, המקום שבו נמצאים ספרי תורה, שהם סגורים בתוכו, כן? ומשני הצדדים יש לנו את הספסלים של המתפללים, זה בעצם בית כנסת דו-קוטבי עם 2 מוקדים, והמתפללים ישבו אחד מול השני, כי הם גם, צריך לחשוב, הם הכירו מקום אינטימי, הרבה מאוד חלונות, היה אור בפנים, וגם הרבה מאוד מנורות שהאירו את המקום. אנשים בבית כנסת הזה, כמו בבתי כנסת מוונציה, הם ישבו בעזרת נשים שרצה לאורך 4 הקירות למעלה, היא מתוכננת מראש בתור עזרת הנשים, כן? לפעמים יש לנו בתי כנסת, גם פה בסדרה אנחנו יכולים לראות בבית כנסת מגרמניה, שזה תוספת מאוחרת, כאילו כאן אנחנו לא רואים, אנחנו יודעים מהצילומים שזה היה מעין חדר צמוד, אבל כאן זה למרות שזה למעלה ויש מחיצות מעץ, הוא חלק אינטגרלי מהמקום. זה קצת כמו בית הכנסת האיטלקי בירושלים, שהתריסים האלה אפשר לפתוח ולסגור, ואז אנשים... הם כמו צופות בתיאטרון, כי גם תמיד צריך לחשוב מאיפה השראה. הנגרים לא היו יהודים, אמנים לא היו יהודים. מי שבעצם תכנן, היהודים נתנו את ההסבר, והאמנים הלא יהודים ביצעו. וכאן אחת ההשראות, ככל הנראה, זה היה מהתיאטראות מוונציה, כן? התיאטראות מעץ הראשונים, ומהכנסיות שהיו מחיצות למקהלה של נשים. אז זה אותו רעיון. אני רוצה להקריא קטע של הרב יהודה ליאונה דה מודנה, שהיה רב בוונציה, שמאוד מאוד ידוע בעיר, שהוא כתב ספר, היסטוריה דריטי בריישית, שעוסק במנהגים של היהודים, וזה נועד ללא יהודים.
וזה מאוד מעניין, הוא כתב את הספר ב-1637-8, לא הרבה מאוד זמן לפני בית הכנסת, כי היה 1701, אבל זה אותה תקופה בעצם, והוא מתאר את בתי כנסת בוונציה, וזה קצת, אני אקריא כי זה כמו לקרוא משהו שממש בעיניים של מישהו שחי באותה תקופה. סיור כן? מאוד חי. סיור מאוד חי, וככה הוא מבליט גם את הדברים החשובים. עושים את בתי כנסת אשר יקראו גם בתי מדרש, סקולה, כן, בית ספר, עם קטנים או גדולים, סמוך לקרקע ובעליית הגג, עם בניין בפני עצמו או בתוך בית אחר, הכל על הצד הטוב ביותר שביכולתם, מפני שאסור להם לבנות מבנים בולטים ומפוארים. לאורך הקירות ספסלים לשבת עליהם, ולחלק מהם ארונות קטנים כדי לאחסן סידורי תפילה, טליתות וכיוצא בזה. ומלמעלה, בתקרה, תלויות מנורות רבות ונברשות עם שמן ונרות, כדי להאיר את המקום. ובכניסה נמצאות תיבות וקופות צדקה. זה אנחנו יכולים לראות גם בבתי כנסת, בחלק מהאחרים שיש את הקופות צדקה. יש לכם פה גם... נכון, כן. לאורך הקיר המזרחי ניצב ארון, כן הארון הנזכר במקרא שהיה בבית המקדש, ובתוכו מונח ספר תורה. באמצע או בקצה האולם, סמוך לארון הקודש, נמצא מזבח מעץ, כך הוא קורא לו מזבח, מעט מוגבע כדי להניח את ספר התורה כשקוראים בו, או כדי לשאת דרשה, או לתכליות אחרות. על זה אנחנו נדבר גם אחר כך. בבית הכנסת נמצא אזור נפרד למעלה או בצד, המוסתר על ידי סבכה מעץ, המיועד לנשים המתפללות שם, אך אינן נראות לעיני אנשים, ואינן מתערבות עמהם בעבודת התפילה. אז זה ככה בכמה מילים על בית הכנסת הזה. עכשיו חשוב לי לומר שגם בבתי כנסת שיש לנו כאן, ניתן להיכנס, זה בעצם מוצג שניתן להיכנס בו, הם משוחזרים כולם, והסיבה שכולם פה, כי הם יצאו מכלל שימוש במקום שהם היו בשימוש קודם, כן? בגלל זה העבירו אותם לכאן, על זה נדבר גם אחר כך. כן, אני רוצה מאוד לשמוע ממך על התהליך הזה, וגם מה קורה לבית כנסת שהוא מקום חי של תפילה, שבו נשמעו תחינותיהם ותפילותיהם של ישראל, כאשר הוא הופך למוצג מוזיאוני. אני ארצה מאוד מאוד לשמוע ממך על כך. במשך כל הזמן הזה שאנחנו יושבות כאן, אני באמת מלאת השתאות על המקום הזה, לחשוב שקהילה כל כך קטנה יצרה את הדבר המופואר הזה, את מקדש המעט הזה. אנחנו יודעות שבאמת ככה גם קדמוננו קראו לבית הכנסת מקדש מעט, לאחר חורבן בית המקדש, הבית הגדול והקדוש הזה, המקום שניקז אליו את הקדושה, המקום שלפי המסורת, תחת אבן השתייה שהייתה בבית קודש הקודשים, מאבן השתייה הושתת העולם כולו, זה האקסיס מונדי, הקשר בין שמיים וארץ, המקום שמאחד את כל ישראל, שגם תומכיו וגם מתנגדיו הגדולים ביותר לא יכלו להתכחש למרכזיות שלו, גם מבחינה טקסית ריטואלית, גם מבחינה תרבותית רוחנית, גם מבחינה כלכלית, כן? אז כאשר חרב המקדש והוחלף בבתים אחרים, בית הכנסת, בית המדרש, שמחליפים את הבית הגדול והקדוש ההוא, בית המקדש. אבל בואי נחזור רגע באמת לבית המקדש ולשאלות של קדושה ואיפה היא בדיוק נמצאת בבית המקדש. ואני קוראת כאן עכשיו בירור שחז"ל מבררים ולוקחים אותנו למסע אל הקדושה. אני קוראת מתוך המשנה, ממסכת כלים בפרק הראשון, ושם אומרים לנו כך, 10 קדושות הן. עכשיו אנחנו נקבל 10 מעגלים של קדושה, חופפים, קונצנטרים, באיזה מין זום אין אל המקום הקדוש ביותר. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, ומהי קדושתה? שמביאים ממנה העומר והביקורים ושתי הלחם, מה שאין מביאים כן מכל הארצות. דרגה ראשונה. עיירות המוקפות חומה מקודשות ממנה, כן? והעיר פר אקסלנס מוקפת חומה, זאת כמובן ירושלים. שגם כאן, אפילו בתשמישי קדושה שיש לנו כאן בכניסה לבית הכנסת, באחד הלוחיות שמחוברות לכתר תורה, יש לנו את התיאור של ירושלים, כמובן בסגנון הרנסנס, אבל זה ירושלים. בכלל, בבתי הכנסת המרכזיות של ירושלים, בפולחן, גם בטקסט הליטורגי, גם בפנייה הגופנית שלנו לירושלים, מאוד מאוד נוכח. אבל כאן אנחנו בירושלים ממש, לא בדימויים שלה.
לפנים מן החומה מקודש מהם. החיל, שזה השטח הסמוך, הקרוב לחומת בית המקדש, מקודש ממנו. עזרת הנשים מקודשת ממנו. עכשיו תשימי לב שבכמה שאנחנו נכנסים יותר פנימה, ככה המקום הופך להיות יותר אקסקלוסיבי ופחות אנשים יכולים להיות בו. כולם יכולים להיות בכל ארצות העולם או לבוא לירושלים, אבל פחות אנשים יכולים להיכנס לבית המקדש. לפנים מן החומה אין זבים וזבות, נידות ויולדות נכנסים לשם. החיל אין גויים וטמאי מת נכנסים לשם. ואז עזרת נשים, שאין טבול יום נכנס לשם. ואז עזרת ישראל, מקום עוד יותר מקודש. עזרת ישראל מקודשת ממנה. עזרת הכהנים מקודשת ממנה, שאין ישראל נכנסים לשם אלא בשעת צורכיהם, כשיש להם צורך ריטואלי, לשמיכה, לשחיטה ולתנופה. בין האולם ולמזבח מקודש ממנה, שאין בעלי מומים, כלומר בין הכהנים אפילו, ופרועי ראש נכנסים לשם. זאת אומרת, אנחנו נכנסים למקום שבו יש רק כהנים, אבל גם כהנים שהם שלמים בגופם. אולי היום זה אולי קצת קשה לנו שמפלים אנשים שיש להם קשיים גופניים, אבל זה מה שנאמר כאן. ואז ההיכל מקודש ממנו, שאין נכנס לשם שלא רחוץ ידיים ורגליים, וקודש הקודשים, זה המקום המקודש ביותר, שאין נכנס לשם אלא כהן גדול ביום הכיפורים בשעת העבודה. אז מה יש לנו כאן? מין זום אין כזה, כן? לתוך המקום המקודש ביותר, מסע לתוך המקום שכמה שיותר פנימה הוא יותר אקסקלוסיבי, וכאן יש לנו משהו באמת מעניין, שזה לא רק המקום המקודש, אלא גם הזמן המקודש, כן? אפשר להיכנס לשם למקום המקודש ביותר רק בזמן מקודש, רק האדם המיועד לכך, אפשר להגיד האדם המקודש ביותר, ורק לשם המעשה המקודש ביותר. אז אנחנו רואות כאן שכשאנחנו מדברות על קדושה ומרחב בתרבות ישראל, זה לא רק המקום, זה מקום והזמן שמזמן אותו, המעשה שיש בו והאנשים שעושים את המעשה הזה. עכשיו, כשאני מסתכלת על 10 דרגות הקדושה האלה, האמת שיש כאן 11 עם סופרים, והפרשנים מאוד מאוד התעסקו עם זה, כן? איך אפשר להבין את ה-11 באמת כ-10? אני שואלת את עצמי על קטגוריה אחת שהייתי מאוד מאוד מצפה למצוא, בקטגוריות של הדרה מי לא יכול להיכנס, כן? גויים, טמאי מת, נידות, יולדות, ישראל שאינם כהנים, כהנים שאינם שלמים בגופם, כהנים הדיוטות וכולי. קטגוריה אחת חסרה לי מאוד, וזה הקטגוריה של מגדר, נכון? בשום מקום לא כתוב שמכאן ואילך נשים לא יכולות להיכנס יותר פנימה. איך נוכל להבין את זה? אז יהיו כאלה שיגידו, טוב, זה היה מובן מאליו שהן לא נכנסות פנימה יותר מעזרת נשים, אבל אני לא בטוחה שזה באמת הסיפור. מה גם שאנחנו יודעים שבעזרת נשים, וחשוב לי להגיד את זה, כי את כאן מציגה לנו עזרת נשים שהיא יחסית מאפשרת ופותחת לעומת מקומות אחרים. זה חלק אינטגרלי בבית הכנסת, חשבו עליה, זה חלק מהתכנון, זה מה שחשוב לומר. כן. אז באמת בעולם של בית המקדש, עזרת הנשים, היו בה נשים וגברים כאחד. שם קרא הכהן הגדול בתורה במוצאי יום הכיפורים, היו שם נשים וגברים כאחד, ומסופר לנו במסכת סוכה במשנה בפרק ה', כתוב לנו שפעם אחת בשנה עשו תיקון גדול. מה זה התיקון גדול הזה? המשנה לא מסבירה. הגמרא במסכת סוכה דף נ"א אומרת, יצרו גזוסטרה, מאוד דומה למה שאנחנו רואות כאן, אם כי ממש הפוך למה שאת אמרת, זה לא היה מתוכנן מלכתחילה, אלא הוסף בדיעבד, כדי להפריד בין נשים ובין גברים בחג. חג זה חג הסוכות. כן. למה דווקא בחג? כי בחג שותים ואוכלים, ואולי יש איזה מין קצת, אולי טיפונת קלות ראש, אומרים, כדי שלא יבוא לידי קלות ראש, הפרידו הפרדה מגדרית. וזה מעניין מאוד מבחינה מרחבית, שבהתחלה אמרו שהנשים הם בפנים והגברים הם בחוץ, זאת אומרת, כולם באותה קומה, ראו שהם עדיין מגיעים לקלות ראש, ואז הם הפכו את הסדר. הגברים בפנים והנשים בחוץ, זה לא עזר, ואז אמרו, טוב, צריך להפריד אותם, ואנשים עלו למעלה, ולפי מה שאנחנו קוראים מהתלמוד, נראה שמדובר רק בחג, רק בסוכות. היינו בשאר השנה היה שיתוף מגדרי, לא ברור, זה מעניין מאוד שחז"ל לא מתארים את זה באופן מאוד מאוד מובחן, גם כותבים מתקופת בית המקדש, יוספוס לא אומר במפורש, האמת שהוא כן אומר דברים שהוא סותר את עצמו. יש מקום שהוא אומר שהייתה חומה בין גברים ונשים, ויש מקום אחר שהוא מתאר שיתוף מגדרי יותר רחב. אז רק זה חשוב לי לציין את זה, כי כשאנחנו מדברות היום על עזרת נשים,
פתוחה ומשתפת ככל שתהיה, בדיעבד או מלכתחילה, כמו שאנחנו רואות כאן, זאת יצירה שלא הייתה בבתי הכנסת מלכתחילה. מה זה אומר? לא ברור, כן? פרופסור ספראי כתב על כך ארוכות. האם זה אומר שנשים לא היו בבית הכנסת בכלל? קשה לי להאמין. שלפי גם יש איזה הוגה אנגלי, תומאס קוריאט, שביומן שלו כשביקר בוונציה, אפילו כאן למעלה יש ציטוט אם עולים לעזרת נשים, שהוא ממש מתפעל במאה ה-17, שהוא מתפעל מהנשים הספרדיות שפוקדות את בית הכנסת הספרדי בוונציה, מכמה שהן אלגנטיות, וזה הנשים היפות שהוא ראה בחייו. אז כנראה הם כן פקדו את בית הכנסת. כן, כן. וכנראה גם באמת, גם מטקסטים שהם לא יהודים, כן, מהביבליה הנוצרית, רואים שנשים הסתובבו באזור של בית הכנסת, היו שם, האם היו להם תפקידים ליטורגיים? כן. כנראה, לא ברור, את ראית שהטקסט... אבל אחר כך אנחנו אולי עוד, אני נחזור גם לזה כשנדבר על תשמישי קדושה, שאולי פה ושם יש איזה תפקידים לא גדולים. בעולם המסורתי. כן, בעולם המסורתי. כן, אם כך באמת אנחנו רואים שהתפקיד של נשים בבית הכנסת הוא שונה מעדה לעדה, מתקופה לתקופה, ואני חושבת שאני הייתי כן אומרת שאשרנו שזכינו היום לחיות בעידן שבו במעגלים הולכים וגדלים בתוך עם ישראל, יש נוכחות רבה יותר לנשים וגם לעשייה שלהם בתוך עולם בית הכנסת. אבל בואי נחזור רגע צעד אחד אחורה. מה את יכולה לספר לנו על החיים בבית הכנסת הזה שאנחנו בו? אז גם זה, ובאופן כללי, לא רק כאן, אבל בית הכנסת הוא, כמו שגם המילה עצמה, בית כנסת, זה מקום של התכנסות, כמו שגם סינגוגה ביוונית, כן? זה מקום של העדה. בית כנסת זה מקום שהקודש והחול נפגשים. כשארון הקודש פתוח, כשמתפללים, ומוצאים את ספר התורה, מביאים אותו לבימה, ובזמן התפילות הוא בית כנסת, אז מרגישים בהחלט את הקדושה שבו, כן? וכל הצורה, איך שבנו אותו, מרגישים את הקדושה, אבל יחד עם זאת, זה מקום בו שגם למדו, לא סתם יושבים אחד מול השני, יש הרבה אור, כן? זה לא מקום דרמטי כמו הכנסיות באותה תקופה, באותו אזור, ויחד עם זה, זה גם מקום של תרבות, זה מקום ציבורי, זה מקום של אספות. צריך לחשוב שבמקום כמו ויטוריו ונטו, שהיו שני רחובות ליהודים, היה צפוף, לא יכלו להתפרס החוצה. זה היה מקום הייצוגי, המקום. פה היו אספות של העם. אם היה צריך להכריז על איזושהי הודעה, זה היה כאן. אפילו אם היו מקומות עם בית דין, אז גם נערכו פה חליצות, גיטין, כל מיני דברים אחרים. ומה שקראתי מיליון אדמות, גם תפקידים אחרים, הוא מספר באוטוביוגרפיה שלו, חיי יהודה, כשהיום נושא דרשה, לפעמים היו באים גם אורחים לא יהודים בבית הכנסת. אז זאת אומרת, זה היה מקום רב תכליתי, אבל בהחלט ברגע שהוא בנוי כך, הוא מאורגן כך, ששני המוקדים, שאחד זה ארון הקודש, שהוא סגור, מוגבל מדרגות, שמוציאים ממנו את ספר התורה, פותחים את הדלתות, מביאים בציר הזה את ספר התורה, ממלאים אותו לטבע, מפשיטים אותו וקוראים בו, והצופים הם קצת יותר נמוך, נמצאים בציר הזה, זה המקום המקודש, נהיה המקום המקודש. אז אני חושבת שהרב תכליתיות הזאת באותה תקופה היא מאוד מאוד חשובה, וזה, נגיד, השינוי הגדול חל בתקופת האמנציפציה, עם הענקת שוויון זכויות ליהודים, שבתי כנסת שינו קצת הפכו למקום יותר דתי, יותר ריטואלי. זאת אומרת, גם הצורה שלהם יותר דומה לכנסייה. התיבה וארון הקודש הם באותו מקום, הספסלים יושבים מול ארון הקודש, אנשים כבר לא כל כך מסתכלים אחד מול השני, פחות מכירים אחד את השני. וגם קוראים לו טמפיו, כן? מקדש בעצם, וגם מבחוץ הוא בולט, וזה גם הכרטיס ביקור בתוך העיר מול אנשים אחרים. פה יש איזושהי רצון להרגיש גם מוגנים בתוך בית הכנסת ולא לבלוט. כן? למרות שכל הזמן שאנחנו מדברות, אני ממש יכולה לראות בעיני רוחי את שליח הציבור ניגש לפה, מוציא את ארון הקודש, עושה את הפרוסשן הזה, את הטקס הזה, נכון.
כולם נוגעים, תכף אנחנו נדבר על קדושת ספר התורה, ומגיע לכאן, יש כאן משהו שהוא גם מאפשר פעילויות אחרות חוץ מאשר תפילה, אבל מאוד מאוד מזמין את הדבר הזה. אני רוצה לחזור איתך טיפונת אחורה על הנקודה שאת אמרת, בית הכנסת הוא גם בית התכנסות, בית מתנ"ס, אפשר אפילו לקרוא לזה אם זה לא ייראה גס מדי, כן? אז אנחנו רואים בתלמוד הבבלי, אומר רבי במסכת שבת, אומר רבי ישמעאל בן אלעזר, בעבור שני דברים עמי הארצות מתים. על שקוראים לארון הקודש ארנה, שזה ארון בארמית, ועל שקוראים לבית הכנסת בית עם. אז אנחנו באמת יודעים שבתקופת בית שני, זה היה בית הכנסת. כן, זה קצת דומה למה שאת מתארת. בית הכנסת היה מקום שבו התכנסו אנשים. זה היה מקום שבו עשו כל מיני דברים, לא רק דברים דתיים או טקסיים. בין היתר קראו בתורה. אפרופו התפילה באה יותר מאוחר. קראו בתורה, אבל זה היה אחד משפע של פעולות, ובתקופת חז"ל, כן, שזו התקופה הבאה, כבר אנחנו רואים איזשהו גידור של המעמד של בית הכנסת כמקום מקודש, ולכן לא לקרוא לזה בית עם, והתוספות אומרים על הדבר הזה, הוא מנסה להבין מה מדובר כשאומרים ארנה, כן? זאת אומרת, לא ארון שעשה בצלאל, כן? זה לא ארון הברית, כי ארון הברית נגנה זאת בימי בית ראשון, אלא לארון שבבית הכנסת. אז את רואה שיש כאן מתח שהוא פורה בין הבנה של הארון כארון הברית, הארון האחד הלך עם בני ישראל ונגנז, ובין ארון הקודש שנמצא בכל בית כנסת ובית כנסת. ואני רוצה רגע לחשוב יחד איתך על כל מה שיש כאן בתוך בית הכנסת, ועל איזושהי מערכת היררכית של האובייקטים שאנחנו רואים סביבנו. ואני קוראת מתוך המשנה, ממסכת מגילה, ואת יודעת, חז"ל לא כל כך אמרו לנו דברים כאלה אפריוריים, זה לא היה כאן טרקטטים תיאולוגיים, אבל מהדברים שלהם אפשר להבין באמת באופן עמוק את האמונות והדעות שלהם. אז הם אומרים כך, בני העיר שמכרו רחובה של עיר. זכותם של בני אזור מסוים להחליט שהם מוכרים רחוב של עיר. מקום חולין, אם כי גם ברחובה של עיר, קראו בתקופות תעניות, כן? מכרו רחובה של עיר, לוקחים בדמיו, כלומר בכסף שלו, בית כנסת. בית כנסת, מכרו בית כנסת, לוקחים תיבה. תיבה, לוקחים מטפחות. מטפחות, לוקחים ספרים. ספרים הכוונה לנביאים וכתובים. ספרים, לוקחים תורה. זאת אומרת, את יכולה למכור, בני העיר יכולים להחליט שהם מוכרים את הרכוש שלהם, אבל בעבורו לקנות משהו שהוא יותר מקודש. לעלות בקודש. מעלים בקודש ולא מורידים בקודש, כי הנה בא בדיוק הצד השני. אבל אם מכרו תורה לא יקנו ספרים, ספרים לא יקנו מטפחות, אם מכרו מטפחות לא יקנו תיבה, תיבה לא יקחו בית כנסת, בית כנסת לא יקחו את הרחוב וכן במותריהם. כלומר, אם מכרו ונשאר משהו מן המחירה, אי אפשר לקנות משהו שהוא יותר חולין מהדבר הזה. ועוד אמר רבי יהודה, אני קוראת עכשיו משנה ג', בית הכנסת שחרב אין מספידים בתוכו, כלומר, אין מתנהגים בו התנהגויות של חולין. זה מעניין, כי היום, ודווקא נדמה לי בבית כנסת שאנחנו נמצאות בו, כן התנהלו פעילויות מהסוג הזה של ספד ואבלות ושבעה וכו', כלומר, אזכרות, לא שבעה, אזכרות, אבל כאן אנחנו רואים שאין מספידים בו, ואין מפשילים בתוכו חבלים, ואין פורסים לתוכו מצודות, כלומר, מלכודות לחיות, ואין שוטחים על גגו פירות, ואין עושים קפנדריה, כלומר, קיצור דרכים, זאת אומרת, לא עושים בו שום דבר של חולין. זאת אומרת, בית כנסת, גם כשהוא חרב, גם כשהוא הפסיק לתפקד בתפקיד המקורי שלו, הוא עדיין מקודש. אומרים כאן, עלו בו עשבים לא יתלוש, מפני עוגמת נפש. שזה הבינו ביותר מאשר דרך אחת, אבל אני מבינה את זה כדי ליצור, לעורר איזה עוגמת נפש. תראו, כאן היה בית כנסת. כאן יהודים התפללו לאביהם שבשמיים, ועכשיו עולים כאן עשבים. אז לא רוצים לטשטש את הקושי הזה, אלא שמים את זה ממש בפנים שלנו. אז עוד פעם, המקום המקודש הוא נשארת בו מידה של קדושה, גם כאשר לא מתחוללת בו פעילות מקודשת. למרות שבעצם אם אנחנו גם מסתכלים על הבתי כנסת האלה, שאנחנו כאן בסדרת שלנו, כל אחד העבירו אותם לישראל, למוזיאון, בגלל שיצאו מכלל שימוש, ונגיד זה היה סגור מלא אבק, והשני הפך לאסם, השלישי למחסן חבלים, והרביעי לאינטרנט קפה, אבל יחד עם זאת הצילו את הכל והעבירו לכאן.
כלומר, את אומרת שיש כאן מעשה מורכב של מאוד. הצלה של בית כנסת, נכון. מצד שני באמת איזשהו סטריליזציה, כן? איזשהו ניטרול של המעמד שלו. אני ראיתי פעם ספר על בתי כנסת בפולין, שזה באמת לקרוא את זה ולבכות. נכון. אחד הפך לבריכה, ואחד הפך לעורבה, ואחד הפך באמת לדברים כן, לא זהו, זה לא מכבדים. באמת קורה. אז כאן הבאנו כאן, יש כאן מעשה, כשדיברנו קודם, את סיפרת לי, יש כאן מעשה ציוני, של להביא מעשה ציוני, להעלות לארץ ישראל, לישראל, את בתי כנסת, את ארונות קודש, את ספרי התורה. אפילו בשנות, ב-1952, שלמה אומברטו נכון היה מישהו שעלה מליבורנו לישראל, ויחד עם עוד איטלקים שכבר התגוררו פה, היה להם יוזמה לעלות לישראל כ-40 ארונות קודש, ואחד מהם, זאת אומרת, בבית כנסת שלם שהוא נמצא בבית הכנסת האיטלקי היום, כן, בירושלים, אבל זה היה כדי להציל בתי כנסת, ריהוט, שלמעשה לא היה להם שום שימוש והם היו אפילו הרוסים. ובעקבות, באווירה הזאת, של העלייה הזאת, גם בית הכנסת הזה, של ויטוריו ונטו, ב-1963 התחילו המגעים עם קהילת ונציה ומוזיאון ישראל, והעבירו אותו לפה והרכיבו אותו בשלמותו. זה קצת מזכיר לי מה שאת מתארת כאן, תופעה יותר רחבה בתקופה הזאת של השנים הראשונות של מדינת ישראל, אחרי השואה, שהייתה איזו מין תחושה שאנחנו חייבים להציל ולהביא לכאן, ומה שלא יהיה כאן לא יהיה. היה כאן, גם ברמה של הדברים שאת אומרת, אני מכירה את זה בהתעסקות עם כתבי יד עתיקים, עם ספרי קודש עתיקים, להביא את זה לכאן כדי באמת לשמר את נשמת חייהם של האנשים שיצרו את הדברים האלה וזה סוג של באמת עלייה, וזה סוג של מעלין בקודש, זה מימד אחר, זה כאן, זה מוזיאון, אין ספר תורה, אבל כשנכנסים כאן יש איזושהי תחושה של משגב, של מקום, של התכנסות עדיין. ממש ככה. תגידי, עושים כאן לפעמים, אני חייבת לשאול אותך, עושים כאן לפעמים אירועים? לפעמים כן, זה מאוד מעניין, למשל עם בית הכנסת בסורינם היה לנו לא מזמן, שהקהילה מסורינם, כן, הגיעה לכאן והיה איזשהו אירוע בתוך בית הכנסת שהם זוכרים אותו, והרבה מהם זוכרים איך הוא היה שם, ולכן לא פחות עם זה, כי יש בית כנסת אלטרנטיבי, כן, שהוא פעיל אמיתי מקונליאנו ונטו. וגם זהו, לגבי ספרי תורה, כן, או העיטורים, אז זה כל הנושא של הידור מצווה והספרי תורה, מה שדיברתי, שהזכרתי קודם, שכל הסדרה שלנו מוצגים בעצם עיטורים לספר תורה, כדי לשמור ספר התורה, זה הדבר באמת הקדוש שהוא שמור בתוך ארון הקודש, וצריך לשמור עליו וגם להדר אותו כמה שיותר. ולכן אנחנו רואים מגוון מאוד גדול של תשמישי קדושה, אם זה המטפחות, כדי לעטוף אותו ולשמור עלי ספר תורה, אסור לנגוע בו, תמיד משתמשים גם ביד לספר תורה כדי לא לנגוע בו ישירות, אסור לטלטל אותו, אסור חס וחלילה להפיל אותו, ולכן מנסים לשמור עליו כמה שיותר, אבל גם מנסים לאתר אותו כמה שיותר. ואנחנו רואים, יש לנו כאן מגוון, יש תיקים לספר תורה, שזה בעצם תיק מעץ ששומר עליו, שפותחים אותו ומתפללים כשהוא עומד, כן? זה בעולם הספרדי. בעולם יותר, כן, או צפון אפריקה וגם בבלקן, יש לנו כאן גם ממרכז אסיה, או בעצם הנושא שהתיק לא עבר לספרד, ולכן מספרד, מרוקו, וגם אירופה, כן, מזרח אירופה וגרמניה, יש לנו וגם באיטליה יש לנו את המעיל לספר תורה, שזה יותר, זה מעיל ומעליו יש כתר, רימונים, הרימונים הם גם על התיק, אבל זה כאילו מערכת אחרת לגמרי, אבל הכל מה שחשוב פה זה לשמור על ספר התורה. זה לא רק שמירה פונקציונלית, אלא גם באמת, כמו שאת מתארת, משהו שהוא מאוד מאוד יפה, ספר התורה הספרדי. נאה, לשמור עליו, לעשות אותו, כן, בדיוק. ספר התורה הספרדי, ממש כמו איזה מין מגדל, ארמון, נמצא, ובעולם האיטלקי, עם השמלות המתרחבות האלה, ובעולם האשכנזי זה הרבה פעמים, אני לא יודעת, להחזיק אותו זה קצת כמו להחזיק ילד אהוב, כן? זה מין משהו שממש אפשר לחבק אותו, ולפעמים הספר התורה מעוצב, את הראית לי שם בחוץ,
כמלך ממש, עם כתר, או ככהן גדול, הפעמונים, והטס. יש פה גם, כל המקדש מעט, אז הזיכרון של בית המקדש מופיע בהחלט גם בצורה של עיטורים של ספר תורה, גם על למשל המראה הזה של מלך, הטס מזכיר את החושן, והעיטורים לכתר תורה, למשל, או על הרימונים שאנחנו רואים כלי המשכן או כלי המקדש. דיברנו על כך שבאמת כל המערכת של בית הכנסת היא מבחינה סימבולית איזושהי אמולציה, איזשהו שחזור של העולם של בית המקדש. יש לנו את ארון הקודש מול ארון הברית, יש לנו את הפרוחות, יש לנו את התיבה, כי יש כאן עניינים שלמים, כל הטיפול בספר התורה שמזכיר את העולם של בית המקדש. בית המקדש עבד, אבל יש לנו כדוגמתו בכל מקום שיהודים נמצאים בו. את המקדש מעט, את בית הכנסת, נכון. ובאמת רציתי להזכיר את העיטורים לספר תורה, את מערכת לספר תורה שנמצאת פה בכניסה לבית הכנסת, המערכת האיטלקית, שהיא מפוארת במינה, ובאמת המראה הזה המלכותי, יש מעיל שדומה לבגד, ממש דומה לבגד, כן? למעיל של סוחרים במאה ה-17, והכתר מעל הראש עם הרימונים והחושן, זאת אומרת, יש איזושהי דמות מלכותית שכמובן, כמו שאמרנו, מזכירה גם את הכהן הגדול. וכל העיטורים, כל המערכות האלה הם באמת מעשה חושב, מההתחלה ועד הסוף. יש השקעה רבה מאוד, המשפחות העשירות יותר תרמו אותם לבית הכנסת, גם פה יש גם עניין אחר, כן, כולם ידעו מי תרם לגמרי, אבל באמת כדי לעשות את הדבר הכי מפואר, ותדמייני ספר תורה כזה עם כל העיטורים שלו, שמוציאים אותו מארון הקודש, עם הצליל של הפעמונים, מעבירים אותו בתהלוכה, אם זה למשל בהקפות של שמחת תורה, ואנשים מנשקים אותו, משתחווים, יש איזשהו, באמת איזשהו כבוד מול הספר, זה מה שבאמת הוא קדוש. וכשדיברנו על אנשים, על התפקיד, כן? אז באיטליה הטקסטילים, כל ההריגים, הרקמות, המעילים לספר תורה, הפרוחות, האבנטים, פאשה קראו לה באיטליה, הם היו ממש מעשה של נשים. דרך אגב, באופן היסטורי, גם בפרוכת של המקדש, אומרים לנו חז"ל ש82 ריבו, כן. נערות צעירות היו רוקמות אותם. כן, ויש אפילו תפילה בשבת שנאמרת עד היום, מי שברך אמותינו, שרה, רבקה ולאה, רחל ולאה, יברך כל בת ישראל שעושה מעיל ומטפחת. זאת אומרת, עד היום אנחנו יודעים, וזה בעצם גם הנוכחות שלהן במקום של הגברים, כן? ואני זוכרת שגם בתור ילדה, כשהייתי בליבורנו בבית הכנסת, שהיו מעבירים את הפש, את האבנט, שהיו מוציאים אותו מספר התורה, כשפתחו, היו מעבירים אותו לעזרת נשים, והנשים היו מגלגלות אותו ומחזירות אותו למטה. כאילו היה איזשהו קשר, בוא נגיד, עם מה שהתרחש כאן. אז את מדברת על קשר למה שהתרחש בחלל של הגברים, את מדברת על היצירה של החומרים, בעיקר מהטקסטיל, ובאמת, כבר, כמו שאמרנו, כבר בספרות חז"ל, זה אומנויות שהיו מיוחדות לנשים, ואורגות הפרוכת היו בפיירול, הם קיבלו משכורת, כן, יש ויכוח בספרות חז"ל מאיזה סעיף בדיוק, אבל הם קיבלו משכורת על העבודה שלהם שם, וזה באמת חלק מהשותפות שלהם בתוך עולם המקדש, ואת מתארת בצורה כל כך ציורית ויפה את העושר הזה, ממש כמו שחז"ל אומרים, זה אלי וענווהו, כן, זה מתוך שירת הים, מה זה אלי וענווהו? מה זה ענווהו? אפשר, אנחנו בני אדם, בשר ודם, יכולים לפאר את הקדוש ברוך הוא. איך זה לפאר? התנאה לפניו במצוות. עשה לפניו סוכה נאה. יש לנו כאן סוכה נפלאה במוזיאון. ולולב נאה, ושופר נאה, וציצית נאה. ספר תורה נאה. וכתוב בו לשמו בדיון נאה, בקולמוס נאה, בלבלר אומן, וחורכו בשיראין, כלומר בבדים נאים. אז כאן באמת אני חושבת שזה דבר שהוא לא מובן מאליו לחלוטין. כאשר אנחנו מדברים על קדושת ספר התורה, זה לא רק הדברים שכתובים בתורה, את אומרת לנו, אלא גם האובייקט כל המעטפת, עצמו. כל המעטפת. הספר עצמו, החומר שממנו הוא עשוי, העיבוד של הקלף, הקשר בין היריעות, העצים של ספר התורה,
הלבוש של ספר התורה, המעיל או, כן, או התיק שבתוכו הוא נמצא, יש כאן באמת תשומת לב מיוחדת. אני לא חושבת שיש אובייקט אחר בתרבות ישראל, ואני לא מכירה בתרבויות אחרות, שיש להם באמת כל כך הרבה תשומת לב, והכל בא לידי ביטוי בדינים מאוד מאוד מפורטים. זאת אומרת, זה לא רק אריזה לתורה, כן, היית אומרת, דבר השם, זה התורה. אלא כל תג ותג בספר התורה. המרווחים בין האותיות, הגודל שלהם, המיקום שלהם בשורה, הפרשיות מיוחדות, איך כותבים את השירה למשל. דיברתי כאן עם אושר, שהוא האחראי על הביטחון באגף הנוער, הוא אמר לי שאצל התימנים זה קצת אחרת, פרשת האזינו, יש שם ככה יציאות הצידה, כי פרשת האזינו יש הרבה מאוד תוכחה לעם ישראל. אז למה הצידה? הרב קפח אומר, ככה הוא סיפר לי, שזה מין סולם לחוטאים לעלות עליו. כן? בספרים האשכנזים והספרדים זה שני טורים, כן? פרשת האזינו. ואצלם, אצל התימנים זה מין... אז באמת יש תשומת לב מאוד מאוד עמוקה לאותיות המיוחדות, ובמיוחד לכתיבת שם השם. הכוונות שהאדם צריך לכתוב את שם השם, והעיצוב המיוחד של האותיות, שסופרי סתם מומחים יודעים באמת להבין מה סדר הכתיבה של כל אחת מהאותיות, וזה באמת דינים, תילי תילים, כתובים על זה. אני רוצה רק להקריא לך כמה סעיפים בודדים מתוך שולחן ערוך, רק כדי שנקבל טעם. ספר תורה שצריך לכתוב אותה לשמה, ודין תיקון האותיות וזיונה, ובו זין סעיפים. צריך שיאמר הסופר לכשיתחיל לכתוב. ספר זה אני כותב לשם קדושת ספר תורה. הוא מספיק לכל הספר. זאת אומרת, אין כאן משהו שהוא רק טכני. כן? זה לא שאת בוחרת... הכוונה. בדיוק, הכוונה, כן, העניין של הטבילה לפני הכתיבה, העניין של הכוונה, את כותבת משהו כדי שהוא יהיה ספר קודש, כדי שהוא ישמש את עם ישראל בקדושה. וצריך שיהיה לפניו ספר אחר שיעתיק ממנו, שאסור לכתוב אות אחת שלא מן הכתב, כן? גם אם את חושבת שאת יודעת את הפסוק בעל פה, לא, את צריכה להעתיק, וצריך שיקרא כל תיבה כן, כי גם אם הוא פסול, אם כל טעות קטנה הוא פסול, כל טעות פוסלת אותו. נכון. באמת זה מעשה חושב מההתחלה ועד הסוף. נכון. אז באמת, ואז הוא כותב כאן, צריך כתיבה נאה ומיושרת, תמה, ואז הוא אומר, צריך שכל אות תהיה מוקפת גביל מארבע רוחותיה, שלא תדבק אות בחברתה, אלא יהיה ביניהם כחוט השערה, ולא יהיו מופרדות הרבה זו מזו, כדי שלא תהיה תיבה אחת נראית כשתיים. ממש יש כאן תשומת לב מאוד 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 מפורשת, וכמו שאמרנו, במיוחד בעניין של השם המפורש, ויש כאלה שטוענים שהיו סופרי סתם באמת צדיקים במיוחד, שהיו טובלים במקווה כל פעם שהם היו כותבים את השם המפורש. באמת זה הרבה טבילות, כן, למי שכותב את זה, ובאמת גם כמו שאת אומרת, המראה המהודר של הספר ושל מלבושיו, אנחנו מאמינים שיש סגולה בספר עצמו, כן, באובייקט עצמו, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר, כך נאמר בספר משלי, ומכאן האמונה שהספר עצמו יש בו קדושה, ומכאן הדרך קצרה לשימושים מאגיים בספר התורה. אולי את יכולה לספר לנו על זה קצת. כן, בהחלט בעצם הקדושה, כמו שאת אמרת, בספר התורה, גרמה לכך שהכוחות שלו יצאו מכותלי בית הכנסת. בעצם ספר תורה הוא גם יכול להיות לעזור לאנשים חולים, לילדים, להיוולד לילדים, ליולדות, ולפרנסה טובה וכל מיני דברים. ולמשל אנחנו יודעים שבגרמניה היו מביאים את ספר התורה, נגיד לבית של היולדת, יש גם תיאורים כאלה במאה ה-18, בספרים שהיו מביאים כדי בעצם לעזור לה בלידה. רק נגיד שזה דבר מאוד חזק מה שאת אומרת, נכון. כן? לחדר היולדת, שיש שם דם ושליה וכל מיני דברים כאלה, היו מביאים בנוכחות, זה היה קורה בנוכחות ספר התורה, נכון, והיו כמובן כאלה שלא כל כך אהבו את זה. ובגלל זה בסוף יש כל מיני פתרונות אחרים, שגם היו פותחים נגיד את ארון הקודש בזמן שאישה היה לה קשה ללדת, ואז פתחו ואמרו תפילות עם ארון פתוח בזמן שהיא ילדה. או בלוב למשל היו שומרים ספרי תורה עד שהביאו אותם לבית הכנסת באיזשהו חדר, ואז גם אישה שהיה לה קשה ללדת הייתה באה לשם. זאת אומרת, יש לו בהחלט כוחות מאגיים שמעבר לתפקיד בבית הכנסת, בגלל הקדושה של ספר התורה. וזה באמת נושא מאוד מאוד מעניין, עם כל המסורות האלה שאנחנו רואים את זה בכל מקום, גם מספרים
בצפת, נדמה לי היו קושרים את המטפחת של ספר תורה בבטן של אישה שעמדה ללדת. אבל גם, למשל, גם למפתח של ארון הקודש, יש אפילו תפקיד כזה. זאת אומרת, הכבוד הזה שיש לאנשים, באמת נותנים כבוד לבן אדם גם לפתוח את הארון, לא רק אלה שמוצאים את ספר התורה בשבת או בסוכות, בחגים וכולי, אבל גם לפתוח את ארון הקודש הוא כבוד גדול. ואז גם למפתח יש את התפקיד שלו, כן? היה אפשר לשים אותו מתחת לכרית של היולדת, לפתוח את הלידה, אבל זה אותו דבר, זה קשור, הוא פותח את המקום הקדוש ביותר. כן, נכון, וכתב על כך באריכות המורה של שתינו, פרופסור שלום צבר, והוא באמת מדבר על ספר התורה כאובייקט מאגי. אני חייבת להגיד לך שגם כשדיברנו וגם כשקראתי את זה, אני לא שלמה עם הביטוי מאגי כאן. אני חושבת שבאמת מאגי הזה לוקח אותנו, זה גם אמירה שאולי יש בה ממד שיפוטי, אני חושבת שיש כאן איזושהי אמונה שהספר עצמו יש לו הרבה הוא כוחות, ההתגלמות כן, נכון. של קדושת הוא בעצם המתווך בין אלוהים והבני אדם, הוא המתווך, ואז אפשר, הוא יכול לעזור, זה העניין. כן, זאת באמת הסיבה, כן, שאנחנו לא נוגעים בספר התורה בידיים, כמו שאת אמרת, לא מפנים לתורה את הגב, כשנקראים לעלות לספר, לקרוא בתורה, אז הולכים בדרך הקצרה ביותר, כי כבר לא יכולים להגיע, אבל חוזרים בדרך הארוכה ביותר, כי לא יכולים להיפרד. יש המון דברים שקשורים בזה, אני לא יודעת אם הייתי מכלילה את זה בתחום של מגיה, אלא באמת איזושהי התמרה של האובייקט למשהו אחר. את יודעת שאני גם רבה רפורמית, וברפורמה הקלאסית, במאה ה-19, הייתה התנגדות לכל העניין הזה. הייתה התנגדות שנוגעים בספר התורה, והייתה התנגדות שמניחים ספר תורה בחיקה של יולדת, או בבית של יולדת, או כל ההתייחסות הזאת נראתה להם משהו שהוא לא שייך. וזאת הייתה יהדות מאוד רציונלית, מאוד אינטלקטואלית, מאוד קוגניטיבית. אני חושבת שהיום, גם בתנועה הרפורמית, יש נכונות יותר גדולה להבין שאנחנו יצורים רבי פנים. לא רק ראשים מהלכים, אלא יש בנו כל מיני צדדים, וגם הדברים האלה הם חשובים, ואת רואה חזרה באמת לגישה הרבה יותר חמה לספרי הקודש, למגע איתם, לקשר איתם, ולכל מה שיוצא קשור כן, בזה. יש בהחלט הרבה רגש, ולא סתם, בהרבה מאוד, גם בתיקים לספר תורה, יש כתובות שנגיד, יש את שם התורם, וכתוב אבל שהתיק והספר תורה שבתורו הם נשארים בבעלות של התורמים, כי הם כאילו אולי רוצים שזה ילך יחד איתם לכל מקום. וגם הספר תורה האיטלקי הזה שהראיתי לך, כן, הרבה פעמים היו אותם משפחות שתורמים את החפצים השונים עם הספר, ואני חושבת שזה עניין, זה באמת חשיבות, זה שייך, זה בבית הכנסת, אבל זה גם שייך לי, ואני שומרת עליו, אם קורה משהו לבית הכנסת, אני רשאי לקחת אותו בחזרה ולמצוא לו פתרון אחר, משהו מאוד אישי, יש הרבה מאוד רגש בזה. וזה באמת מעניין שאנחנו שומעים על מסורות שהתקיימו בעדות המזרח ממש עד הדורות האחרונים, שאחרי, כמובן אנחנו מדברים על בתי כנסת מופרדים מבחינה מגדרית, שאחרי שהגברים היו יוצאים, השמש היה פותח את ארון הקודש לאנשים, ואנשים היו עומדות שם ומבקשות בקשות אישיות, ככה נוגעות בפרוכת ומבקשות בקשות אישיות על בתיהן ועל ילדיהן, בקשות של פריון ופרנסה וכל מה שזקוקות לו. גם ידוע, ואת הזכרת את זה במילה, אבל אני רוצה רק טיפונת להרחיב, כי אני חושבת שזה מאוד מעניין, שהיה נהוג בחלק מהעדות כשאישה נכנסת לחודש 9 של הריון, הבן זוג שלה הוא זה שמקבל את הכבוד שאת דיברת עליו, לפתוח את ארון הקודש, וכאן יש לנו משהו סמלי שפתיחת ארון הקודש כפתיחה טובה, בריאה, פותח את הלידה, ככה אומרים ברומא. בדיוק. מה שהיום מקובל בהרבה חוגים ליברליים, זה לא שהבן זוג של האישה, או בת זוג של האישה עושה את זה, אלא האישה עצמה. האישה עצמה נקראת, את רואה נשים ככה עם הריון גבוה, באות ופתחות את ארון הקודש, והן מבקשות על עצמם. ואני רוצה רגע לקחת אותך לעוד איזשהו טקסט מאוד מעניין, שמופיע במאמר של המורה שלנו, של פרופסור שלום צבר, והוא מתאר כאן מנהג שהיה מקובל אצל יהודי סינה בקורדיסטן האיראנית, הוא בעצמו ממוצא קורדי,
וזה מתאר את זה האתנולוג אריך בראואר מהמאה ה-20, והוא אומר ככה, בעלה של האישה המקשה לילד מביא מבית הכנסת את הרימונים שבהם מאותר ספר התורה. בכורדיסטן יש לרימונים צורת ספל שאפשר להסירו על ידי בריגה, הברגה. הבעל מביא את הרימונים לחכם, והלה ממלא אותם מים חיים תוך אמירת תהילים. עתה הבעל צריך למהר עם המים מבלי להוציא מילה מפיו, ולתת אותם לאשתו לשתות כשהוא עומד מאחוריה. עכשיו, נשגב ממני לדעת אם הסגולות האלה פועלות מתוך עצמם, או שהן פועלות כי באמת אנשים ונשים מאמינים שהם עוזרים, כן? ואני חושבת שהצד הנפשי, הצד הרגשי, הצד הרוחני, יש להם מה זה אני חושבת? כיום מקובל לאורך כל סדרות המדע, שהצדדים הרוחניים, הנפשיים, הרגשיים, משפיעים השפעה מרכזית על הצדדים הפיזיים. ולכן אני בטוחה ששתיית המים האלה, כמו שאר הסגולות שדיברנו עליהם, באמת השפיעו על אנשים שבאו לילד, או כל האנשים שבאו למצוא נחמה ובריאות והגשמה וטוב, כאשר הם באו במגע עם כלי הקודש האלה. זהו, דיברנו באמת הרבה מאוד על הכל, אני חושבת, וגם באמת על ההיבט הזה שהבתי כנסת האלה הם עכשיו במוזיאון, והם קיבלו מעמד אחר, אבל עדיין, באמת, כפי שאמרתי קודם, יש איזושהי תחושה של נשגב מבחינתי. גם עכשיו השתקנו את המוזיקה בגלל השיחה שלנו, אבל אפשר לדמיין, כשנכנסים לכל אחד מהם יש גם מוזיקה מן התקופה שמכניס אותנו לאווירה. אז אני רוצה להקריא שיר של יהודה עמיחי, שיר אינסופי, שהאמת, אני לא יודעת אם הוא כתב את זה לבית הכנסת הזה, אבל בעיניי הוא יכול להיות מתאים מאוד לבית הכנסת הזה, ומה שהרבה אנשים מרגישים כשנכנסים לתוכו. בתוך מוזיאון חדיש, בית כנסת ישן, בתוך בית הכנסת אני, בתוכי ליבי, בתוך ליבי מוזיאון, בתוך המוזיאון בית כנסת, בתוכו אני, בתוכי ליבי, בתוך ליבי מוזיאון. איזה יופי. גם אני רוצה לחלוק איתך שני שירים שקשורים בבית כנסת. הראשון הוא שירו של רוני סומק, והוא קורא לו כל כך הרבה אלוהים, והוא לוקח אותנו לסיור בכל מיני בתי כנסת שליוו את חייו. מה למדתי מבתי כנסת? הראשון, בחולון, היה בין חנות צילום לבית קפה, ובעיני ילד דמיינתי אלוהים פוטוגני שנח בין תפילות ומרטיב שפתיים בחוס תה. השני, בתל אביב, גילה לי שיש אשכנזים וספרדים. השלישי, ברמת גן, הבדיל בין כיסאות מתקפלים לחורסאות העשירים. ברביעי, הארעי, נשמעו שופרות באמצע אימון צבאי כשריקות במופע רוק'נ'רול. בחמישי, בכלא רמלה, שקשקו בין אצבעות אלוהים מיליון מפתחות לקראת שעת הנעילה. ובשישי, שנקרא הגדול, מצאתי מפתח שנעל את ידי בידה של זו שהתחתנה איתי. השביעי, ליד בית קברות יהודי בלודג', היה סגור אפילו בשבת, ושרידי השמיני בבונדובי שבצפון איטליה היו קרובים למסעדה בה התמלאה צלחת פסטה בשערות מלאכים. שם, בין קינת הקירות, נזכרתי איך בפעם הראשונה שאבי הסתיר אותי מתחת לטלית בברכת כהנים, שאלתי אותו, באיזה בית כנסת באמת מתפלל אלוהים? ידו מתחה את העניבה מצווארון חולצת חג לבנה, והצביע על השדות שמילאו את החלון בנשיקות תותים. אז, בשפתיים שהאדימו מאוד, לעסתי אדוני אחד. והשיר השני שאני רציתי לשתף אותך, באמת מחזיר אותנו למה שאנחנו התחלנו לדבר עליו בהתחלה, על העניין של קדושת המקום, קדושת הזמן, קדושת האדם וקדושת המעשה. וזה שיר של משוררת נפלאה בשם נעמי שקד, שלוקחת אותנו למקום מקודש אחר, לאותה מערה שבה התחבא רשב"י, כן, רבי שמעון בר יוחאי עם בנו מפחד הרומאים. והיא אומרת ככה, לעשות מקום בגוף. לעשות בגוף מקום לתורה, שתיכנס, שתשב בי מערה. ואני אגדל לה מעיין ואילן. מרוב געגועים ומתיקות שתישאר, ואחר כך
שתי ידיי יהיו כשני מעיינות, מצחי ינהר. פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון, המילים היפות ביותר, באות ונפקחות בפי. נהר עצום מתנשם בתוך קרבי, ואני נמשכת ובוכה. איזה יופי. משהו לסיום? מרגש. אני מאוד נהניתי, ואני חושבת שלמדתי הרבה ממך גם, ואני מקווה שגם הצופים נהנו היה כיף ולמדו. כתמיד, ג'ויה. תמיד מעשיר ומעניין, ואני מאוד מאחלת לכולנו השבת שאנחנו נקרא בפרשת שמיני, ונקרא על חנוכת המשכן ומותם הטרגי של בני הארון שקרבו אל הקודש שלא כדין, ושנקרא על עוזה הכהן שגם הוא מת כאשר הוא נגע בארון הקודש, שנזכה כולנו לחיים טובים, ארוכים ויפים, שנגיע אל הקדושה ונתקרב לקדושה בטוב ובנחת ובבריאות. שבת שלום. שבת שלום.